וכל אחד צריך לדעת, הסיפור שידוע עם הרב שלמה זלמן, לא עם החלב שלו, שפעם איזה אברך בא אליו ושאל אותו שאלה, אמר לו רבי, אני רוצה לנסוע, אני גר בירושלים, אני רוצה לנסוע לרשב"י ליום של תפילות כדי להתפלל על קברי הצדיקים בצפת, האם זה בשביל זה ביטול תורה או לא? אמר לו, אני לא מבין למה תיסע עד צפת לקברי צדיקים, יש לך פה את הר הרצל, יש פה את הר הרצל מלא חיילים שנפלו, נהיה לך תפילה שמה לא שווה ריקם. תראו כמה העריכו גדולי ישראל את אותם הנופלים. אז שאנשים לא יבלבלו את המוח ויגידו שרבנים צוחקים על חיילים קשקוש והבל. מי שראה את מרן הרב עובדיה היה בוכה על כל בשורה כזו או אחרת, בר מינן שלא תבוא ולא תהיה, אין דברים כאלה בעולם. אז מי שבאמת יודע להעריך דווקא אותם בבני תורה, שבאמת מבינים מה זה נשמה, מה זה גוף, מה זה עולם הזה, מה זה עולם הבא, מה זה עם ישראל, מה זה כללות נשמות ישראל, ודווקא אלה כן הם מבינים, כן, הלוואי שכולם האחרים היו יודעים בפרומיל להעריך את מה שבאמת אלה שכן יודעים מה זה תורה ומה זה ערך של נשמת ישראל, ורק אני אתן לזה איזה, מה שנקרא היום בימינו אנקדוטה, כן, אני חושב שזה אנקדוטה, כל מיני מילים, אוקיי, אני אתן לזה נקודה אחת, שהיא, תראו כמה ערך יש לנשמת יהודי. מרן כותב בשולחן ערוך יורה דעה, שאם אדם בר מינן, בר מינן, רואה חס ושלום ביציאת נשמה שיהודי חייב לעשות קריאה, שהרי זה כרואה ספר תורה שנשרף. מי שרואה יציאת נשמה, לשון מרן, הרי זה גמרא, יוצר כאילו רואה ספר תורה שנשרף וחייב לעשות קריאה. גם אם זה לא אבא שלו, סתם בן אדם זר, לא קשור אליך. יהודי, ראית אותו בשעת יציאת נשמה, חלילה צריך לקרוע, כי הרי זה כרואה ספר תורה שנשרף. למה? כי כל ישראל הוא במעמד הר סיני, יש להם גדר של, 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 של ספר תורה. אז שנבין מה זה ההסתכלות של הערכה כלפי נשמת יהודי. אז שאף אחד לא יכול לתת לנו מוסר ולספר לנו באמת מה זה נשמת יהודי, ואתם כן מתאבלים, אנחנו לא מתאבלים. אנחנו עושים את זה בצורה הכי טובה, אנחנו אומרים תהילים, קוראים משניות, לומדים לעילוי נשמתם, ואין זה, אין ערך יותר עליון מזה בעולם בעניין הזה. וצריך לדעת שחיילי ישראל יש לנו גם חוץ מזה, יש לנו אליהם ערך גדול גם כן, חוץ מזה שהם יהודים, בעצם הכרת הטוב שלנו אליהם שהם מסרו את נפשם בשבילנו, אנחנו, שנוכל לשבת פה בשקט ובשלום ובשלווה, הם מסרו את נפשם על שלמות הארץ, על שמירה ועל הביטחון של התושבים. הבן אדם עומד שם בשבילך, בשבילך, בשבילי, בשבילנו, של הילדים שלנו, של התינוקות, חס ושלום להיכנס איזה מחבל ואיזה פורע, והוא מסכן את חייו. כמה אנחנו חייבים להם. לכן רבותי, כל מי ששומע אותי גם מעבר לגלים, מה שנקרא, צריך לדעת שביום הזה ירבה בתורה. ירבה באמירת משניות, בלימוד תורה, בקריאת תהילים, לא משנה, ללא נשמתם של אלה. כי תדעו לכם, הנפטרים לא נשארים חייבים. ואין בעולם ערך יותר עליון מלימוד תורה בשביל נפטר. אין בעולם ערך יותר עליון מזה. אין דבר יותר גדול מזה, כי תלמוד תורה כנגד כולם. ולכן צריכים לדעת שהעשייה הגדולה ביותר שאפשר לעשות, כל אחד שאל אותו היום, בלי קשר נופל, לא נופל. אדם שיודע שאוטוטוט, או כל אחד יודע שבסופו הוא ימות. יודע שהוא אוטוטוט, הוא הולך להיפטר מן העולם. מה לדעתכם הוא היה מבקש ממישהו שיעשה בשבילו? שילמד לעילוי נשמתו, שיעשה פעולות לעילוי נשמתו, כי שם, למעלה בעולם העליון, אין מושג כזה להתקדם. אתה לא יכול לעשות מצוות, במתים חופשי. ומה יש לך לעשות? כלום. אלא אם כן מישהו כאן למטה יעשה עילוי נשמתו, יוכל להעלות אותו, אבל הוא, אם ירצה לקנות מצווה אחת בכל הון שבעולם, עליו יאמר, אם ייתן יש את כל בתו הון, בתו באהבה, בעוז יבוזו לו. כך אומר המדרש. אז מה? אז אתה יכול לגמול איתו חסד, זה לא כמו בעולם הזה, זה הרבה יותר. פה בעולם הזה, מישהו מבקש ממני כוס מים, הבאתי לו מים, עשיתי חסד. ביקש ממני לאכול, נתתי לו לאכול, עשיתי לו חסד. חסד, חסד גדול מאוד. אבל אם אתה לא תביא לו, אז לא שמישהו אחר יביא לו, שישיג לעצמו. זה חסד שאם אתה לא תעשה בשביל אף אחד, הוא לא יכול לעשות לעצמו. אין מצב. אתם יודעים על מה אני מדבר. זאת אומרת, אין למעלה מזה, ואין הערכה גדולה בעולם שמישהו יעריך כמו רוחניות בעולם הבא. כי גשמיות בעולם הזה, שמה זה נצח. שמה הנפטרים, אי אפשר לתאר. סופר על הרב, כמדומני שזה על הכף החיים, הרב סופר, הרב שלום, שהוא סיפר שכל שנה הוא היה עושה אזכרה לאבא שלו, והיה מביא כל מיני, אתם יודעים, כמו בהזכרה, מביאים ברכות, כי ברכה יש לה מעלה גדולה מאוד מאוד.
בפרט כתוב שבבתים כאלה שעושים הברכה המשובחת ביותר שמעלה את הנפטר זה ברכת עצה בסמים. ברכת הבסמים, בורא עצה בסמים, בורא עצה בסמים, בורא מילה בסמים, עודד הרוב הפירות. למה? כי זה ברכה של נשמה, כל הנשמה תלל יהיה הללויה, זה החלק הגבוה ביותר, לכן זה לא כמו דבר גשמי, זה הרבה יותר גבוה, יש לזה מעלה גדולה. אז הוא כל שנה עושה ככה לאבא שלו, שנה אחת הוא לא עשה כלום. אבא שלו בא אליו בחלום. איך הוא מספר? הוא אומר לו, תגיד, למה לא עשית כלום? הוא אומר לו, לא היה לי כסף לקנות כלום. אז הוא אומר, תגיד לי, לקחת כוס מים ואיך שהכל יאכלת? למה לא עשית את זה? שמעו מה שזה. הוא בא בשמיים, ברכת שהכל. מה, חסך שהכל? תבינו מה שזה. אנחנו פה, אה, שהכל, מה זה? אתה יודע מה זה ברכת שהכל? של מישהו מושג, רבותיי? מה זה בעולם הבא ברכת שהכל אחת? עוד ברכה אחת של בורא פרי האדמה, בורא פרי העץ, בורא פרי הגפן, וכן על זה הדרך. הרי זה אין סופי. אתה פה לא סופר את זה כי זה נראה לך. כן. כן, כן, רבותיי. איך אמרו לי, שמעתי פעם מישהו? אני שומר פרוטה לבנה ליום שחור. איזה מילים, שמחילונים. שומר פרוטה לבנה ליום שחור. אהבתי. רבותיי, תשפרו לפרוטה לבנה בעולם הזה ליום שחור שמה. שכל אחד ידע שכל פרוטה כזאת שמה היא שווה אין סוף. ואם אדם מברך, או קל וחומר, יותר מברכה זה לימוד תורה, שאין למעלה ממנו. או כל דבר שהוא עושה קדיש, למעלה למעלה, כל הדברים הללו. דבר גדול ועצום. ולכן רבותיי, לנו יש חיוב, גם מצד הערבות שלנו, וגם מצד העניין של הכרת הטוב. האנשים האלה מסרו את חייהם. הילדים האלה מסרו את חייהם. אנשים שהיו במילואים, שהם עם ילדים, הלכו ומסרו את חייהם. הלכו ונלחמו ממש בחירוף נפש, כדי להציל, כדי להציל, כדי לשמור, כדי להגן. לכן כל אחד יש לו פה את החיוב הזה, לדעת להבין את העניין הזה. ואנחנו צריכים לדעת אבל, שצריכים מאוד להתחזק. מאוד מאוד להתחזק. וכשאנחנו זוכרים את הנופלים, אנחנו צריכים לראות, והנה דמעת העשוקים על פניהם. כמה מסכנות האימהות האלה, שהן משפחות השכולות. כמה מסכנים האבות האלה. האחים שלהם, הנשים, הילדים. בר מינן, מה הם עוברים, מה הם חוו? השם יצילנו, פתאום דופקים להם בדלת, באים ועזרים להם. אתם יודעים איך זה נראה? שאף אחד לא ידע. איזה דבר מטורף זה. אני שמעתי אנשים שמספרים, אתה קופל לך אדם בעורקים. מה הם עברו? אז אנחנו צריכים לחשוב על זה, רבותיי, חס ושלום, שלא יהיה עוד אחד כזה. אנחנו לא רק מתפללים על הנפטרים. אנחנו רוצים ללמוד תורה כדי להגן שלא יהיה עוד נופל. שלא יהיה עוד נפגע פעולות טבע. שלא יהיה עוד אחד. עכשיו שמעתי השם ירחם משמו ויציל. עכשיו אמר לי, בירושלים עכשיו היה פיגוע דריסה. ימח שמו הרבי התחפש לחרדי. לא ידעו שזה פיגוע בכלל, עם כיפה, עם מח, האסמו. אתם מבינים? אנחנו לא יודעים כאילו מה יהיה עוד דקה. מה יגן עלינו? אני שואל, רבותיי, מה יגן עלינו? מה יכול להציל אותנו? מה יש בעולם שיכול להציל, להגן ולהושיע חוץ מהתורה, המצוות, אי תורה ואי מצווה דמגנו עלן? אז כל אחד צריך להרגיש, בואי נעתה, יש לך גדר של שומר. יש לך גדר של אחד שמצווה על השמירה. אלף למטה, אלף למטה, אלף יוצאים למלחמה, אלף כנגדם יושבים ולומדים תורה כדי להגן על היוצאים למלחמה. זאת אומרת, יש כאן, איך יניס אחד, אלף ושניים יניס ורבבה, כך צריך להיות. למה חלילה צריך ליפול? באו למשה ואמרו לו, לא נפקד ממנו איש. רבותיי, ידעו לכם, בטבע הדברים, בעם ישראל צריך ללכת למלחמה, לא מתים. לא מתים! הורגים וחוזרים. תגיד לי, אתה נורמלי, מה אתה בבלת המוח, כבוד הרב, חלילה? כזה וכזאת אוכל חרב, איך אפשר לצאת מלחמה רק להרוג ולא להרג? זה טבע מלחמה, פעם ההוא נופל, פעם הוא נופל. טעות. אם אנחנו שלמים במצוות, אם אנחנו שומרים את עצמנו בקדושה, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך. ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, ונשמרת מכל דבר רע. זאת אומרת שברגע שאנחנו שומרים את עצמנו כמו שצריך, אנחנו גורמים שאנשים לא ייפלו במלחמה, לא ייפלו בגבולות, לא ייפלו בסיורים, לא ייפלו... אין! ייפול מצדך אלף רובבה מלחניך לא ייגש, רק מלך הדוד שלמד השם תראה, כי אתה, אדוני מחסי, לא נשמת מנהו, תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב לך כמלך מצווה לך, שמחה בכל דריך, כפיים יסעון לך פנדים, על שחל ופתן תדרוך! ומה זה שחל ופתן? שחל מה זה? אריה! מה זה פתן? נחש פתן! תדרוך! תרמוס כפיר ותנין. מה? כפיר
זה בין הריות. לרמוס אותו, פיר ותנין, דרשת את הפעם על ראש של תנין, הוא יגיד, תגרד, תגרד עוד טיפה. מה זה תרמוס פיר ותנין? למה? כי בי חשק והפלטי הוא הסגבים כי ידע שמי. זה אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, ההגנה שלנו זה לא התותחים, ועם כל הכבוד לטנקים ולמסוקים ולמטוסים, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. צריך את ההשתדלות. אבל צריך לדעת שמאחורי כל זה הכוח העומד, זה כוח התפילה שלנו, זה כוח לימוד התורה שלנו, זה כוח מעשה המצוות והחסד שבינינו, כוח הארת פנים וכוח זה שאנחנו לא מדברים חלילה דלטורי אחד על השני, דורו של שאול המלך ודורו של אחיו, דורו של שאול המלך יוצאים מהמלחמה, לא עובדים עבודה זרה, אין עבודה זרה בדורו של שאול. יוצאים למלחמה ונופלים. דורו של אחיו, כולם עובדים עבודה זרה, אף אחד לא מת במלחמה. למה? אלא היה ביניהם לשון הרע, לא היה ביניהם לשון הרע. אז מה? פרשת שבוע שלנו, תזריע מצורע, מה קראנו? כל העניין של צרעת, מה כל העניין הזה? המצורע הזה שמוציא צרע, מוציא לשון הרע, זה דבר נורא והיום. מה הזוהר כותב על זה? איזה דברים נוראים שכל החרף והמוות והצרות שבעולם, בגלל לשון הרע באים לעולם. נורא והיום. אז מה אני צריך לעשות? שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו ערבים זה לזה, ולא ערבים זה לזה. ערבים. ערבים זה ערבות. ערבות פירושו של דבר כמו שחד חתם ערבות, הוא רועד אם הוא לא ישלם. אני ערב עליך. שאם אתה לא מתפלל, שאם אתה לא מניח תפילת שומר שבת, אני נענש. מה אני צריך לעשות? לעשות כל כוח כדי לקרב אותך לעבודת השם. אין כפייה ברוחניות. אני לא יכול לבוא אליך. שבת! זה לא הדרך. ואותו נשאיר אותו, נחבק אותו, נסביר לו, נראה לו. וואו. איזה יופי, ואכל וחי לעולם. עוד יהודי נכנס למערכת, עוד חייל של הקדוש ברוך הוא. ככה הולכים ומתקדמים. וככה מצילים את העולם כולו. זוהי העבודה שלנו, רבותיי. אנחנו צריכים לכאוב, נשרף לנו הלב, רבותיי, על שערה של חייל שנפגע. זה אח שלנו, אחים ובשרנו. מסכנה האמא, צר לי עליהם, תבכה ותתייפח. מסכנה האמא, אי אפשר להכיל את זה בשכל, שאף אחד לא ידע רגע כזה. שחס ושלום פתאום מגיעים המפקדים ליד הדלת לבשר את בשורת האיוב הנורא בר מינן שלא יבוא ולא יהיה. מי יכול להכין דבר כזה? מי יכול להכין דברים כאלה? רבותיי, זה מטורף. זה לא דברים שאפשר להכין אותם. אם לא ברור עולם שנותן לאדם כוח, הוא בן אדם מקום מת, מקבל שבז. אבל השתבח שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא, איך כתוב שם? ברוך חסדי השם כי לא תמנו, כי לא חלו רחמיו. לא תמנו, אנחנו לא נגמרנו. רבותיי, עם כל האויבים שמסביבנו, הכי מפחיד. מפחיד. מה שקורה עכשיו בעולם. אתם יודעים שמדברים על זה שאחרי יום העצמאות יוצאים לתקיפה באיראן. אתם יודעים מה הולך להיות? אני אפילו לא רוצה לחשוב מה הולך לקרות כאן. רבותיי, כל הערבים התאגדו. זה איראן, זה ירדן, זה תימן, זה סוריה, זה לבנון, זה חיזבאללה, זה מזבאללה. רבותיי, אתם יודעים מה הולך כאן? זה קטסטרופה. זה... ומצד שני, מדרום, יש לנו את כל הבררה שיש לנו פה. עזה, עזה כמוות בעזרת השם. כך כתוב בשיר השירים. כי עזה כמוות. אהבה, אנחנו אוהבים את זה. בעזרת השם יתברך. שמיקח אותה מתחת לאדמה. עשה לנו את העבודה, עשה לנו ירידת אדמה. סתם בפני, כפר אדמתו. בעזרת השם. אבל אני אומר דבר אחד. אי אפשר להיות שלנים. אי אפשר להיות שלנים. ראיתם מה הקורונה עשתה, היבשה אותנו כמה שנים. פחד אימים. מי רוצה עכשיו להיכנס למקלטים, להיכנס לתקופה? זה לא בדיחות שהיה. אם זה מלחמה בר מינה נדמה לה, השם יצילנו. מי יוכל לצאת החוצה? מי יוכל לצאת את האב שלו? זה לא בדיחה. אז צריך להתחזק. אני לא אוהב הפחדות, אני לא קורא לזה הפחדה, אני קורא לזה מציאות. כל אחד צריך לראות את המציאות הזאת ולהבין שהמציאות הזאת היא מציאות מרה, המציאות היא לא פשוטה. אז אנחנו לא יכולים לשבת בחיבוק ידיים ולהגיד, יאללה, לא, אל תדאג, סמוך, סמוך לי, זה לא יקרה, וואללה, סמוך על צהל, תנו לצהל לנצח. זה מבלבל את המוח, אתם מבינים על מה מדובר? מי שבאמת נמצא בצבא מבין על מה מדובר, הוא יודע שהמצב הוא בכלל לא בדיחה, הוא לא בדיחה. אז מה אנחנו נשב בחיבוק ידיים ונחלום חלומות? צריכים לעשות מעשים, לעשות פעולות. מה הפעולות? כל אחד יתחזק בשלו.
זה בביתו בשלום בית, זה, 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 זה יותר גישה לילדיו, יותר חיבוק לילד כדי לקרב אותו לעבודת השם, זה יותר עם השכנים, זה יותר בבית הכנסת, בשמירה על הפה, על הדיבור, בשעת התפילה. מה, מה אתה מדבר בפסוקי דה זמרה? כל הדברים הללו לשים לב, לשמור, להניח תפילין במקומם כמו שצריך, להיזהר בקדושת התפילין, וכן על זה הדרך. כל הדברים, או ללמוד הלכות שבת ולדעת את ההלכות היטב, ולא להתבלבל, ולא להגיע חלילה לחילולי שבת. כל זה שמירה יתרה, שמקריאת שמה. רבותיי, תראו את לברי הגמרא, אני אומר לכם, כל פעם שאומר את זה, אני מזדעזע מחדש מהעוצמה של המצוות שלנו. כרגע אמרתי לכם, מה זה שהכל נהיה בדברו? שהכל נהיה בדברו זה לא דאורייתא. כל הברכות הם דרבנן, כך גמרא מסיקה, חוץ מברכת המזון. הגמרא במסכת סוטה. אומרת שמה, שכש... יוצאים למלחמה, ודיברו הכהנים אל העם, נכון? מי האיש הערב ירח עליו, ודיברו השוטרים אל העם, מי האיש הערב ירח עליו, וילך וישוב לביתו, נכון? מה כתוב שם? איך מתחיל הכהן לדבר? הכהן משוח מלחמה אומר, אומר שמע ישראל, אתם כרעבים היום למלחמה, אל ירח לבבכם. מה זה שמע ישראל? לא התחיל במילים שמע ישראל, איפה זה הגיע? אומרת הגמרא במסכת סוטה, רצה לומר להם הכהן, רוצה לומר התורה על ידי הכהן, אפילו אתם, אין לכם שום מצווה, אף אחד לא שומר כלום, ואין בידכם אלא קריאת שמע בלבד, של שחרית וערבית, אתם מנצחים במלחמה. שמעתם מה אני אומר? אפילו אין בידכם אלא קריאת שמע שחרית וערבית, אתם מנצחים במלחמה. אנחנו מבינים מה זה הערך של קריאת שמע? אנחנו מבינים מה זה ערך של קריאת שמה, יש, אם מישהו יכול להכיל בקרבו שקריאת שמה היא מתקנת, יש בה רמח תיבות עם ההמשך של השם לוקחם אמת, מישהו יכול להכין מה זה מתקנת כל רמח לבריו של האדם, שלמות האדם, אף אחד הרי לא מבין, אנחנו לא רואים בנסתרות, לא רואים מוכניות, אז אנחנו חושבים זה אמירה של כמה מילים, אבל אתה לא מבין מה זה שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הרי זה ההמנון של עם ישראל, ההמנון שלנו זה לא התקווה, האמנון שלנו זה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, עם זה יהודים קפצו לאש. יהודים במלחמה שנפלו צעקו שמע ישראל, גם אם הוא חילוני זה יוצא לו מהבטן. ירצה לא ירצה, זה טבוע בך. זה האמנון שלנו, הוא לא על הדבש ועל העוקץ, ולא אני יודע מה, קולות בלבב. לא. הכל שבלבב שלנו זה הקול הגדול של שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. וזה אחדות השם, וזה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, אפילו נוטל נשמתך, ועם זה יהודים מתו, עם זה יהודים קפצו לאש. אז מה? זה ההמנון שלנו. אז אנחנו מבינים מה זה ערך של שמע ישראל, והגמרא אומרת שגוליית הפלישתי יוצא השכם והערב, מלחלך החרף מערכות ישראל, אומרת מה למה השכם והערב? השכם לבטל אותם קריאת שמע של שחרית, הוא ידע מה הכוח של קריאת שמע, הוא ידע אם קרוא קריאת שמע הוא נופל. והערב לבטל אותו בקריאת שמע של ערבית. כך כבר אומרת. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת מה הערך של המצוות כדי להבין כמה הן מגנות. אנחנו רואים את המצוות, כן, איזה, למה אתה? המבט השטחי הזה הוא מבט קלוקל. צריך לדעת, רבותיי, שכוח של מצווה להגן ולהציל ולהושיע ולשמור יותר מכל דבר אחר שבעולם. יותר מכל המערכות של הטילים שימצאו, וכל מה שאתה רוצה, ומלט ומזלט וחלט וטלט. לא משנה מה שלא יעשו. אין בעולם רבותיי כוח כמו של מצווה. אין בעולם כוח כמו של תורה, זה למעלה מן הכל. ולכן, צריכים לנצל את הכוח הזה. יש לנו את הנשק הזה, למה אתה לא משתמש בו? תלחץ על הידק, תראה. תשתמש בו. יש לך תפילין, תניח תפילין. תניח אותם בקדושה ובטהרה. בשמחה במעשה המצווה, שיהיו מכוונות במקומן, תפילין של ראש במקומן, תפילין של יד במקומן, שהרבה אנשים לא יודעים איך לשים תפילין של יד, שם אותם למעלה, שם אותם למעלה, למעלה מעבר דעת מרן, מעבר לחצי של השריר, לא כאילו לא הניח תפילין בכלל. מה שיטת הבדיקה הכי פשוטה? שיטת הבדיקה הפשוטה היא כזאת, קפל את היד ככה, שים שתי אצבעות, זה המקום בדיוק המדויק של התפילין בכל יד של כל בן אדם, זה המקום, זהו, שם את שתי אצבעות, זה המקום, שם אותם בדיוק פה, שתבח שם עולד. בראש, שימו אותם בדיוק באמצע. זה הקו. בדיוק באמצע, בין עיניכם. בין עיניכם, זה לא כמו הקרעים, בין עיניכם, שם אותו פה. הגמרא למדה את זה, גזירה שווה, לא תשימו כורחה בין עיניכם למת, ופה כתוב בין עיניכם, כמו ששם הכורחה בין עיניכם למת, זה לא פה, זה פה, גם תפילין פה. ואיפה התפילין יהיו?
מעל גידול השיער. מי ששם את התפילין אפילו טיפה יורד הבית, מתחת לעיקרי השיערות, כאילו לא הניח תפילין בכלל. לא הניח תפילין, אפילו שרובו יושב פה, לא משנה, טיפה ירד פה, לא, כאילו נח את התפילין. לכן צריך לראות אם המתפילין במידה שלך, אם לא תגיד לרב שיקטין לך אותה. מאחור צריך להיות עורף מול פנים, יהיה פה במקום שלו בדיוק על העצם. זה המקום. אז אדם צריך לדעת, בוא אני עושה מצווה ונעשה אותה בצורה שלמה. נעשה את המצווה בשלמות. אדם יכול לשים ציצית. בסדר? חייבים לשים ציצית או לא, בואו נשאל. ציצית חובת גברה או חובת מנה? זה חובה עליי או חובה על הבגד? חובת מנה, חובת בגד. היום אין לנו בגד ארבע כנפות. בגד שלי זה ארבע כנפות? לא. אני לא צריך ציצית, נכון? אבל מה? אני מביא את עצמי לידי חיוב מצוות ציצית. אני מביא את עצמי לידי חיוב מצוות ציצית. אני לוקח בגד בכוונה ארבע כנפות, ושם בו ארבע ציציות, ואני הולך איתו. בסדר? אז מה בן אדם יגיד לי? אבל אני לא חייב. נכון, אתה לא חייב. מן הדין אתה לא חייב. אבל יש לך מצווה לחייב את עצמך. הגמרא במסכת מנחות מספרת על רב קטינה. תדעו לעצמכם מי זה רב קטינה, הוא מדבר עם מלאך. ראיתם פעם אחד מדבר עם מלאך? רב קטינה, אומרת הגמרא, היה הולך בשוק ופגש אותו המלאך לרב קטינה ואמר לו, קטינה, קטינה, סדינה בקייטה וסרבלה בסית והציצית מה תהיה עליה? הוא לבש בגדים שפותרים אותו מציצית. בקיצור, שואל אותה, תגיד לי, מה יהיה איתך? מה עם ציצית? הוא עונה למלאך, הוא אומר לו, תגיד לי, מי כענשית הוא העשה? מה, בשמיים מענישים על מצוות עשה, מסביר ראשי? מה, מענישים על מצוות עשה שאני לא מחויב בה ורק אני יכול להביא את עצמי לידי חיוב? הרי אני לא חייב. אין לי בגד ארבע כנפות. יש לי בגד פטור. אתה יודע מה הוא ענה לו? תקשיבו טוב. אין, כן. בעידן ריתחה אנשינן עשה. פירוש, אם יש בעולם חס ושלום שעת רוגז, שעת כעס בשמיים, שעת דין, מה שנקרא בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, מי שבלי ציצית נתפס על זה והוא יקבל פצצה. שמעתם? למה לא חייבת את עצמך? המשנה ברורה בהלכות ברכת כהנים כותב, שכהן שיצא לפני ברכת כהנים בבית הכנסת לפני, הוא לא עובר על עשה. אומר המשנה ברורה ביור הלכה, דע לך. אבל בעידן ריתך יענש, כי יכל להביא את עצמו לידי מצווה ולא עשה. שמעתם? זאת אומרת, כל מצווה שאני יכול לעשות ולגרום לעצמי להיות חייב, תופס אותך. למה אתה לא חיפשת להתחייב במצווה? חיפשת לברוח. זאת אומרת, רבותיי, אני רוצה שנדע, אנחנו נמצאים חס ושלום, חס ושלום, אני לא רוצה לומר אפילו את זה בצחוק, אבל חלילה, יש דבר כזה שנקרא עידן ריתך, אני לא אגיד שעכשיו זה כך. אבל המצב לא פשוט בכלל. איך לא ננסה לגרום לעצמנו לעשות מצווה? מי לא רוצה הגנה? אני שואל, יש מישהו פה שלא רוצה הגנה? יש אחד כזה שרוצה להגן על עצמו, על בני ביתו, על אמו, על אביו, על אחיו, על אחותו, על אחיינו ועל דודו ועל בן דודו. אני שואל, סבא וסבתא, לא משנה, אפילו על השכן שלך, יש מישהו שלא אכפת לו? יש אחד כזה בעם ישראל, אני שואל. אין. עם ישראל לא חשוב בדברים הללו. כולנו, יש לנו לב של יהודים וכואב לנו על כל אחד. אז למה שלא נחייב את עצמנו במצוות? למה אתה הולך בלי ציצית עכשיו? למה? למה שלא תיקח ציצית ותעשה את המצווה הזאת בשלמות? מה אכפת לך? מה זה כזה כבד? היה יהודי אחד, רבותיי, תשמעו מזעזע. היה יהודי אחד, אני קראתי את הסיפור הזה פעם. בן אדם בא למעשה, כתב את הסיפור. הוא אומר, אני הייתי עובד, קיבלתי על עצמי לבוש ציצית צמר גם בקיץ. הייתי עובד בניין. ואני מציצית צמר ואני מרגיש כאילו מתגנים אותי. אני עומד בקומה חמישית על פיגום. ואני אומר, להוריד את הציצית, לא להוריד את הציצית. כן, להוריד את הציצית, לא להוריד את הציצית. לא יודע מה לעשות. אמרתי, אני לא מוריד ואימא, קיבלתי על עצמי. הוא החליק מהפיגום ונפל. אתם לא מאמינים, אה? לא יכול להיות. זה לא הגיוני. אנשים יגידו שאני מדבר שטויות. החוטים של הציצית נתפסו והוא נשאר תלוי באוויר. מכזה כובד, חוט של ציצית יכול להחזיק בן אדם? כבל יקרה מהכובד שלו. תפסו אותו, הצילו אותו. אמר, תראה מה זה, מה הייתם רואים את זה? היגיון? כן, היגיון. נס, מעל גדר הטבע. אתה שמרת על המצוות שלי, אני שומר עליך. אתה תשמור, אני אשמור. אומר המדרש על הפסוק. כי נר השם מצוות אדם, כי נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי בטן. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, נרי בידך ונרך בידי. שמור על נרי ושמור על נרך. זאת אומרת, הנר שלי בידך, איזה נר? כי נר מצווה ותורה. זאת אומרת, המצוות הן בידך.
אתה יכול להחליט אם לקיים או לא לקיים. אז זה בידך. אבל אני רוצה שתקיים. אני ברור עולם מאוד שמח שאתה מקיים את המצוות שלי. אבל אל תשכח שגם נרחה בידי, נר השם נשמת אדם. שמור על הנר שלי, על המצוות, אני אשמור לך על הנשמה שהיא לא תצא, שאף אחד לא ייקח לך אותה. להרגיש שכשאנחנו עושים מצוות, אנחנו מצילים קודם כל את עצמנו ואת כל העולם כולו זכה, ועשה מצווה אחת אשריו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לחב זכות. תכניסו את זה לראש, רבותיי, אני אומר לכם, זה מילים שצריכים להתעלף שקוראים אותם. אנחנו קוראים, לא, זכות, לא, זכות. אתה יודע מה אמרת עכשיו? אתה אמרת דברים שמחזיקים עולם שלם. אנחנו מבינים, רבותיי, את גודל העוצמות המדוברות כאן. זה לא איזה חכמי הייטק שבונים עכשיו איזה סוללות ובנו כל מיני דברים של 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 של, של מחשבים. עכשיו בנו בינה מלאכותית. כל העולם מדבר על הבינה מלאכותית של המחשב. רבותיי, מחשב מסוגל לחשוב ולצאת, להוציא עוד מעט הבינה המלאכותית הזאת יוציאו אנשים מהעבודה, מחשבים יהיו במקומנו, עוד מעט יעשו רובוטים, הוא יוכל לקחת לך את הראש כמו בסרטים, ככה, בית משוגעים, זה לא מטורף. היום מישהו אמר לי, הייתי אצלו שבוע שעבר אצל מישהו, אמר לי, הרב, עשו את הבינה מלאכותית, לקחו את הקול של זוהר ארגוב, הוא לוקח המחשב את הקול של זוהר ארגוב, עכשיו איזה שיש אתה רוצה, הוא שרח בקול של זוהר ארגוב. אתם מבינים על מה אני מדבר? מטורף! קול שיש אתה רוצה. שיר של הזמר, ההוא, מי שאתה רוצה, הוא מביא לך את הקול שלו, הקול שלו, לא דומה, הקול שלו, והוא שר איזה שיש אתה רוצה. זה בקטנות, זה שטויות עוד. אבל דברים מזויים. אז אנשים מתלהבים מזה, מה אתה מתלהב מזה? עזוב את זה. רבותיי, חכמי ישראל, חכמי התורה, חכמי התורה, חכמי האמת, שכל הפוך בה והפוך בה דקול הבא, שכל חוכמות העולם היו בידם, הם יכלו בזמנם ליצור מחשבים, והכל, הם לא רצו להתעסק בשטויות הללו, שמדעו כמה זה יחרב את העולם השטויות הללו. לא התעסקו בשטויות הללו. אבל כשאתה רואה את חוכמת התורה ואתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מה זה החוכמה הזאת? מה זה החוכמה הזאת? היום למדנו במסכת עירובין איך כשאתה מגיע למדוד עיר לשבת, אז יש למשל הר, בסדר? יש הר. עכשיו אני רוצה למדוד את תחום העיר, 2,000 אמה. איך מודדים? מה, אני אמדוד עכשיו את כל ההר, את העלייה ואת הירידה? לא היגיון. אז אני צריך למדוד כביכול בקו אווירי. הגמרא נותנת לך שם, איך עושים את זה? אתה מתעלם. אחד עומד עם חבל של 4 אמות עומד פה, השני עולה 4 אמות, זה מחזיק למטה את החבל כנגד ליבו, וזה מחזיק את החבל כנגד רגליו. זה נהיה קו אווירי. עוד פעם עולים למעלה, רבותיי, זה יוצא, אומר רש"י, מקדרין בערים, זה כאילו עשו חור בער מצד לצד, וזה נהיה שטוח. זה מדויק עד להפליא. תמדוד את השטח בקו אווירי, יוצא בול. מאיפה החוכמה הזאת הגיעה? תגידו לי על זה. חכמי ישראל, מטורף. מי שיסתכל על התורה שלנו ויראה במסכת עירובין, במסכת יבמות, במסכת סוכה, את כל החשבונות וכל פאי 4 ריבוע. תפתחו גמרא במסכת סוכה, תראו פאי 4 ריבוע. את כל החשבון, בול, אחד על אחד. אלה יעשו, ראו. הכל בתוך התורה שלנו, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. אז מה? אז מה? אז מה הוא עשה? מה הם עושים? מחריבים את העולם בחוכמתם. אלה בנו את העולם. אל תקרא בנייך אלא בונייך. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהמעלה שלנו בתור יהודים היא מעלה שאין לה אח ורע. ואתה צריך לרקוד שאתה אומר אשר בחר בנו מכל העמים. ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל ואהבה. ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל. יש כאלה אומרים אוהב את עמו ישראל. מי אוהבת? עמה אוהבת. אוהב את עמו ישראל. הוא עושה ביעד. אוהב את עמו ישראל. עמה אוהבת. אוהב. תעצור. אל תטוס לי. שים לב מה אתה אומר, לכל מילה יש משקל, לכל אות. אנחנו לא מעריכים כמה משקל יש לאות בברכה. אמרתי לכם את זה כמה וכמה פעמים. הגמרא במסכת ברכות דנה לגבי איך צריך להגיד, המוציא לחם מן הארץ או מוציא לחם מן הארץ. אומרת הגמרא, הכל מודים במוציא שגם לשעבר וגם לבא משמע. אני צריך להגיד שמוציא לחם מן הארץ, כאילו זה יהיה משמע שהשם גם מוציא וגם יוציא לבא. אומרת הגמרא, בזה הכל מודים. בהמוציא יש מחלוקת. נו, ומה נפסק להלכה? המוציא. שואל התוספות, אני לא מבין. אני לא מבין. שואלים התוספות, אני לא מבין.
אם באחד אין מחלוקת, בשני יש מחלוקת, איך בחרת על הלכה בזה שיש מחלוקת? זה לכולי עלמא מוציא. אז בוא נברך, ברוך אתה השם וקדוש ברוך הוא, המוציא לחם מן הארץ. למה המוציא? בהמוציא יש מחלוקת. שאלה קשה מאוד. תראו מה נעשה תוספות. נכון שיש מחלוקת. ויש פה בעיה רצינית מאוד. מה הבעיה? כשאתה תברך, אתה תבלע עוד מ' אחת. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מוציא. מלך העולם מוציא. מ' אחת בלעת. אז מה קרה? אז בלעת מ'. זה כמו אחד בא. אחד יש לו, אתם יודעים, יש את הלוח של ה... מה שנקרא הלוח האלקטרוני. כל העיגול שם, זה עולם ומלואו. אחד אומר לו, לא, לא, אחד שכחת, תעזוב את זה. אחד שכחת, אין מחשב. ג'וק אחד, נגיעה אחת. פס אחד. פס אחד, קו אחד, בתוך האוטו שלך, אני יודע מה איזה, פיוז אחד, משבית לך את כל האוטו. פיוז! פיוז! אין ממשרה, אין כלום, אין סוזה. אם היית רואה בעולמות העניינים, מה זה? עוד מם אחת, עוד עוד אחת. כמה זה משנה, היית מתעלף. אבל למה אנחנו מתייחסים ככה? כי עוד אחת, מה זה עוד אחת? אתה מבין כמה ערך יש לכל עוד בתור ברכה? אומר התוספות, רגע, אבל יש לי שאלה. אבל אנחנו מברכים. מלך העולם המוציא לחם מין. אז גם פה יש שני מימים. לחם מין. גם פה היא בלעות. אומר התוספות פה, אין לי ברירה, אין לי מה לעשות. כי זה פסוק. כתוב הפסוק להוציא לחם מין הארץ, ויין ישמח לידה ואנוש, אין לי ברירה. זה הפסוק, אי אפשר לשנות אותו. אז תיזהר רק, תיזהר לא לבלוע מהם. לחם מין הארץ. אני שומע אנשים, לחם מין. לחם מין? הלחם הוא מין. הוא עובד עבודה זרה. שם יצילנו, לחם עובד עבודה זרה, זה בעיה רצינית מאוד. למה לכם מין? מה יש לך? אתה למנת ממהר, ריבונו של עולם. ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. יש לך מושג מה עשית שם למעלה בעולמות העליונים בברכה אחת? אתה לא מבין מה אתה עושה. כי אתה נמצא כאן למטה ואתה בעולם גשמי, ואם היית יכול לראות פעם אחת במו עיניך מה הפעולה הזאת עושה, היית מתעלף, היית מברך חצי שעה. אבל מה? למה? למה? ברכת אשר יצרתי קח עליך שנייה. למה לא לאט לאט? הרי אתה תבוא לשמיים ואתה תראה בו יבוא ברינה נושא לו מוטב. כמה ברכות אשר יצר לך בחיים? אלפים! אלפים של אלפים. זה ברכה שמרחים אותה הכי הרבה. כך כתוב בהלכה. ברכה הכי תדירית. וכולם מסכנים. הצולעה והנדחה. זאת בלי רגל, זאת בלי אוזן, זאת בלי אף, זאת בלי ראש, זאת בלי חצי גוף. לא חרם. אתה כבר מברך. בוא נברך כמו בן אדם. בוא נרוויח. רבותיי, להרוויח את העולם הזה זה פשוט להיות חכם, לא להיות טיפש. אתה כבר במילא מברך, אתם יודעים, הבן איש חי כותב בהלכות נטילת ידיים. הבן יוסף חיים עליו השלום, ארי עלה מבבל, הענק הזה. אי אפשר לתאר מה זה בן איש חי. אי אפשר לתאר, רבותיי, את הזיכוי הרבים של האיש הזה, את העוצמות. הוא היה בבבל, זה היה כמו מלך. הוא היה אומר, מילה, אין אף אחד לא זז. והקדושה שלו, ויראת שמיים, והדרשה בשבת, אלף איש היו מגיעים. אתם יודעים מה זה לדבר לאלף איש בלי רמקול? ושם בבבל, היה חום כמו גיהנום, אין מזגנים. אנשים נוטפים. הוא מספר שהיום חלקים שם עוברים עם כדי מים קרים, חלקים לאנשים לשתות. מאז שהגיעו לו, נתנו לו לשתות, הגיעו לאחרון, הוא כבר צמא עוד פעם. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? אנשים נוטפים, נוזלים מלבנון, וכלום יש מי אבחן לא זז. אנשים, נשים וטף, אלף איש. והיה מדבר וקולו היה נשמע כמו רמקול. ממש חינם דיברה בתור גונה. אחרי שהוא נפטר, הבן שלו דיבר, אמרו, לא שומעים אותך. איך אתה בשך שמענו? אמר להם, אבא שלי זה היה משמיים עשו לו קול מיוחד. כמו משה רבנו שהגביע את קולו, ככה היה. זה הבן איש חי. אז הוא כותב ללכות נטילת ידיים. הוא אומר, דע לך, שמי שנוטל ידיים לא טוב, לא מסובב את היד טוב, והמים לא מגיעים לכל המקומות. יד חייבת להיות רטובה כולה בנטילת ידיים לסעודה. אבל אני אומר, תראה, יש כאלה עושים ככה. בכלל, במים האחרונים יש כאלה באים לבר עושים ככה. ולפעמים הברז הזה לא עובד כבר 40 שנה יוצא בנו מים. מה אתה עושה? אין לך מים, אהבה. על מי אתה עובד? הוא משקר את עצמו, הוא יודע שאין, מובל את המוח. אבל אומר הבן איש חי, תגיד לי, אתה כבר נוטל ידיים, נכון? אתה כבר נוטל ידיים. אומר הרב, מילא לא היית נוטל ידיים, נו. אומר האנשים האלה, ריב לשם ממים, זה הלשון שלו, ריב לשם ממים. אומר למה? מילא לא נטלת ידיים, לא נטלת ידיים, אתה פושע. אבל אתה כבר נוטל ונוטל לו כמו בן אדם. למה? אבל אתה כבר עושה את זה, למה אתה עושה את זה כמו שצריך? רבותיי, אנחנו כבר עושים, בואו נעשה כמו שצריך. אתה כבר מניח תפילין, תניח כמו שצריך, אתה כבר מתפלל. באת עד הבית הכנסת, צעדת דרך, כברת דרך, באת עם האוטו, לא יודע איך, בשבת צעדת, ביום חול נסעת, תקעת בפקקים עד שהגעת להתפלל. עכשיו, כשהגעת לפה, יאמר עליך חלילה הפסוק,
מי ביקש זאת מידכם לרמוס חצריי? למה אתה בא לפה? קשב הוא שואל. לרמוס לי את החצר? להציק לי? לבוא לפה? נחלתי חס ושלום שמתם לתואבה? מה נהיה? רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו חייבים להתעורר, להתעורר, להתעורר. הזוהר הקדוש אומר שאם עם ישראל ישמרו בבית הכנסת על דיבור או לא ידברו דיבורי חול בבית הכנסת, אומר הזוהר הקדוש על הפסוק, אדוני ילחם לכם ואתם תחרישון, השם ילחם לכם. תשאירו לי את המלחמה, אדוני יש מלחמה, אדוני שמו. ומלחמות אני עשיתי, אומר השם. השם ילחם לכם מתי שאתם תחרישון בבתי כנסיות ובתי מדרשות שתו. פה לא מדברים. ודאי לא בשעת התפילה. לא בקדיש ולא בקדושה ולא בחזרת השעץ ולא באמצע פסוק הדזימה. לא מדברים. לא מדברים. תפילה לא מדברים. זה דברים שרבותיי אדם צריך לחקוק אותם בליבו, ומי הוא חלק מהעצמיות שלו, חלק מהאישיות שלו. אני לא מסוגל אפילו לחשוב על זה שאני אדבר בתפילה. אין מצב. אין מצב כזה בעולם. שיהיה הכי דחוף שבעולם. לא, זה לא פיקוח נפש. אין מצב כזה. אני לא מדבר. זה צריכים לדעת, רבותיי, כשנדע את הערך של תפילה, מה מעלתה של תפילה, מה מעלתו של קדיש. יש סיפור בזוהר הקדוש. אתם סיפור מרגש מאוד. בשמעון בר יוחאי, עליו השלום, פעם אחת עם התלמידים שלו, הגיע על איזה בית. עוד מעט פטירתו של רבי רשב"י, עוד מעט ל"ג בעומר. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אמן. יעמוד בתפילה מלמעלה, להגן על עם ישראל. אמן. אז הוא, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי, שמוך עליו בשעת הדחק. אז הוא הגיע לאיזה בית. אמר לבעל הבית, אנחנו יכולים לשבת פה קצת, ללמוד. שמעון חנות בבית שלך. אני לא מוכר את הבית אחרי זה. אם אני מוכר אותו, מוכר אותו פי מאה, אחי, רבי שמעון למד פה. קיצור, ישבו למדו. אתה יודע מה זה רבי שמעון חנות לומד קבלה שם? אש! רבי שמעון באמצע הלימוד שומע בחיות. בחיות. בחיות של אישה. הוא רואה לבעל הבית, הוא אומר לו, מי זה? תשימי לי, מי זה? הוא אומר, זה הבת שלי. ולמה היא בוכה? אבל סיפור שלה ארוך, סיפור עצוב, אמרנו, מה קרה? אומר לו, אני, זה אני השם. יום אחד הייתי בבית הכנסת, מרן כותב בשולחן ערוך שצריך לרוץ כדי לשמוע קדיש. שמעת קדיש, תרוץ לשמוע. זה מעלתו עצומה. ואני הייתי בבית הכנסת וראיתי את זה, איזה בחור אחד רץ מההר, בזינוקי מההר, עד למטה כדי לענות קדיש. אמרתי לו, אתה תהיה חתן שלי, חיתנתי אותו עם הבת שלי. הייתי בטוח איזה תלמיד חכם עצום. בסוף ירחם השם, לא עליכם, כבוד הרב, חם הארץ מזה, מה הייתם לרב, אפילו לקרוא לא יודע. שמעון בר יוחאי אמר לו, מה? לא נשמע לי הסיפור הזה. תמתין. רבותיי, בדיוק באותו הלילה, אותו חתן של בעל הבית נכנס. שמעון בר יוחאי מושיב אותו, הוא מתחיל לדבר איתם קבלה. שמעון, זה העם הארץ של הדיבור. הוא תגיד לי, מה הסיפור שלך? אמר לו רבי שמעון, תראה, הוא קפץ בשביל קדיש, אני בטוח שזה לא מה שאתה אומר. אומר לו, הרב, היום נגמר לי הנדר שנדרתי על עצמי להסתיר את עצמי. עכשיו אני... רבי שמעון אחר אומר לו, זה... תגיד למה שלך שעכשיו... אמר לו, אבא, אבא, אני רוצה חתונה עוד הפעם. רק עכשיו אני יודעת מה קיבלתי. רבי שמעון אומר לו, אין דבר כזה, הוא קפץ בשביל קדיש, דרך כלל הוא תלמיד חכם בטוח. אמר לו, איזה תלמיד חכם כבוד הרב, אבל מדורי תום, לא יודע כלום. כשהוא נכנס רבי שמעון אומר לו, מדבר איתו, אומר, בנו של העולם, זה תותח על. אז גילה לו. אז אתה תדעוק מה זה מעלה של בן אדם שבאמת דבוק במצוות, דבוק בזה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו יכולים גם מצד אחד להעלות את הנפטרים, מצד שני להגן על אחרים שלא ייפטרו מן העולם חלילה, שלא יהיו יותר נופלים. אנחנו לא צריכים רק בזיכרון, שיום הזיכרון לזכור את הנופלים. לזכור את הנופלים ולזכור שלא יהיו יותר נופלים. לעשות את כל הפעולות, שלא יהיו נפגעי פעולות טבע. לעשות את כל התצדקה שבעולם, את כל מה שאני יכול כדי להגן על האחים שלי, כי כולנו בני שאחד אנחנו וכולנו ערבים זה לזה, וחס ושלום אם אחד נפגע, אחד מבני החבורה חס ושלום שהלך תדאג כל החבורה כולה, וזה כל כלל ישראל, כולנו, הכל זה גוף אחד, אז אי אפשר להפריד, אז כל אחד צריך לדעת, יש לנו אחריות לאומית, אנשים מדברים אחריות לאומית, אחריות לאומית, על איזה אחריות לאומית אתה מדבר? אחריות לאומית רבותיי זה לשמור על התורה והמצוות, כי אחד שעושה עבירה עושה חור בהגנה של כלל ישראל. יש תפארת ישראל, יש, סליחה, מלבים,
מלבים, בספר שמואל. הוא אומר שם, הוא אומר, אני לא מבין איך זה יכול להיות שם בספר יהושע, סליחה. הוא אומר, איך זה יכול להיות שכולם מסגרים את הסיפור של אחן, נכון? אחן לקח מהחרם וכו', ואז נפלו אנשים בצבא, במלחמה, וכשנופלים אנשים במלחמה, אצל עם ישראל, רבותיי, זה לא יש נופלים. קוראים את הבגדים. בנו של עולם, למה נפלו? מה זה למה נפלו? מלחמה, מתים. אין מושג בעם ישראל שהוציאו מלחמה מתים. אין דבר כזה. תדעו לכם, רבותיי, מטבע הדברים. טבע, עם ישראל יוצא, חוזר. הורגים וחוזרים. הורגים 30,000, 50,000, יוצאים, חוזרים. אין היגיון בעם ישראל. אנחנו מעל הטבע. ואם נפלו, משהו לא היה תקין. משה רבנו באים אליו שרי המצווה ואומר לו, אנשי המלחמה פקדו את אנשי המלחמה ולא נפקד ממנו איש. אפילו אחד לא מת. אין מתים, אין פצועים, אין כלום. זה לא, יש מלחמה, יאללה, מכינים חדרים בבית חולים ומכינים מיטות קבועות. תגיד, אתם השתגעתם, אין דבר כזה, יוצאים וחוזרים. אנחנו עושים פעילות, הורגים, חוזרים. כאילו שאתם מבינים, הולכים לעבודה. אין דבר כזה. יהושע לא מבין איך נפלו. מה זה איך נפלו? נפלו, אין דבר כזה. הוא קורא את בגדיו. ואומר לקדוש ברוך הוא, מה קרה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חטא ישראל, וגם לקחו מן החרם, וכו' וכו'. אמר לו, טוב, רבנו שלום, תגיד לי מי זה. אומר לו, אני דילטור שלך, מה אתה רוצה שאני אספר לך לשון הרע? תראו, בוא עולם. אני לא מגלה לך. תעשה גורל, ותבדוק מי זה. וקיצור, עשה גורלות, נפל הגורל על אחד. שואל המלבין, תקשיבו טוב, איך יכול להיות? האיש אחד יחטא ועל כל הידי קצוף. אחד פה נשאר חי, ואלו יוצאים מתים בגללו. מה ההיגיון? מה ההיגיון? שמו מעונה המלבין, מפחיד, מפחיד, מפחיד. רבותיי, זה אחד הדברים הכי פצצות שיש בעולם. אומר המלבין, תדע לך שעל עם ישראל יש מטריית הגנה. פרוס עלינו סוכת שלום אחד. אף אחד לא יכול לגעת בנו. אבל אם אחד חלילה עשה עבירה, הוא עשה חור במטריה הזאת. עכשיו, למה הוא לא מת? אומר המלבין, כי הוא לא היה במקום סכנה. אבל אלה שנמצאים במקום סכנה בשעת סכנה ומרחת ומקטרג, הם נופלים בגללו. תבינו כמה אחריות יש לנו. אתה עושה משהו לא טוב, פגעת בכולם. משהו רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש. אחד אומר, אני עושה עבירה ואכפת לך. מה זה מאכפת לי? כולנו ערבים זה לזה. אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי משל לאחד שהיה בספינה. היה משעמם לו. מה אני יושב פה משעמם לי? היה לו בקדיחה נטענת. סחור, אמר אני ידוג. עוד מעט הדגים ידוג בבולך, היה מעבוד. סחור, מתחיל לקדוח. מה אתה עושה? אנשים צועקים עליו. מה אכפת לך? זה הכיסא שלי, אני שילמתי פה. מה הכיסא שלך? אתם בן. שהמים יעלו, לא יעלו אצלך, הם יטביעו את כולנו, יהיה מעבוד. אומר הזוהר הקדוש ככה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. אחד שעושה עבירה, עשה חור, מטביע את כולם. שנבין, מהי אחריות? עשה עבירה אחת, אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף חומה. אז יש לנו אחריות הדדית, אז אם אתה יכול לספר לי, תשמע, חייל נפל זה לא... הלו, אבל אשמים אנחנו. כל חייל או כל אחד שהיום קרה לו משהו, אנחנו בערבות הדדית שבגללי זה קרה. אני חייב לקחת אחריות. מה אני עושה? מכאן ואילך אני עושה תשובה. כאן ואילך אני אזהר. אני אשמר מלשון הרע, מראיות אסורות, משמיעות אסורות, מדיבורים אסורים, ממאכלות אסורות, מהליכה אסורה, מכל דבר שאסור. ואני אקיים את התורה, ואני אלמד תורה, ואני אתפלל בכוונה, ואברך בכוונה. ואני מציל את העולם כולו, כן, כן. בשבילי נברא העולם, אחד אדם אחד, וצדיק יסוד עולם, אחד יכול לקיים עולם שלם, כן. ככה. אז נרגיש את האחריות הזאת. בואו נרגיש את האחריות הזאת. אנשים אומרים שהם אוהבים חיילים, אתה אוהב אותם? תעשה למענם. תעשה למענם. שמאלנים צועקים כל הזמן שהם, יש להם ערכים מקודשים, הערכים המקודשים שלהם זה יום הזיכרון, זה למעלה מכל גדר. נו, תגידו לי אתם. ועכשיו בגלל הרפורמה הם אמרו שהם לא יבואו ליום הזיכרון. אז זה מקודש או לא מקודש? איזה מקודש זה? תגידו לי, יש דבר כזה, יהודי יגיד, טוב, הרב עצבן אותי, אני לא שומר שבת. יש דברים כאלה, אם זה מקודש, זה מקודש, גם אני מת בשביל זה. מה זה השטויות האלה? אתה יש רפורמה? אני לא בא לזה, אני לא קשור לזה. אני יום הזיכרון בשבילי, הלך. יש דברים כאלה? למה? זה המצאות. אין משהו בסיס שעומד מאחורי זה. אצלנו, רבותיי, כל דבר שהוא כתוב בתורה, מתהפך העולם, אני עושה אותו. לא משנה מה יקרה, ומי יעשה, ולמה יעשה, ואיך יעשה. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף.
זאת התורה לא תהיה מוחלפת. זה לא משנה מה יקרה ומי יעשה איזה רב איזה משהו חלילה אחי. מה זה מעניין? מה אני שומר תורה בגלל הרב הזה? אני לא שומר תורה. ומשה, רבנו לא נכתב בהגדה של פסח. הטעם הגדול ביותר זה בשביל שתדע שמי שגאל אותנו מצרים זה לא משה, זה הקדוש ברוך הוא. מי שעובד את הרב הוא עובד עבודה זרה. לא עובדים רבנים. שיהיה גדול ככל שיהיה. לא, אנחנו לא עובדים את רבי שמעון בר יוחאי. אסור לך ללכת לקבר של רבי שמעון להגיד, רבי שמעון תציל אותי! רבי שמעון, תן לי רפואה. מי שעושה דבר כזה עובר לסור דאורייתא שלא יהיה בחדורה של המתים. הלכה מפורשת. ריבונו של עולם בזכות הצדיק הזה, הטמון פה רבי שמעון בר, אנא הציל. מצוין. רבי שמעון תעמוד בתפילה לפני כיסא כבוד עליי, מצוין. רבי נחמן תעזור לי. דורה של המתים, איסור דאורייתא. נסע עד אומן בשביל לעשות עבודה בדרה. בשביל מה? לא. הלכת עד רשבי, רשבי תציל אותי. נסעת עד מירון, שברת את עצמות בשביל לעשות עבירה. מה אתה עושה? עזוב, אני מאמין ברשבי. אז אתה עובד עבודה זרה. זה לא מה שכתוב בתורה. אנחנו צריכים לעשות הכל מעוגן על פי הלכה, לא על פי המצאות. הלכה כתוב, שולחן ערוך, כולם כותבים. לא יהיה בחדורה של המתים, אסור לבקש מהנפטר כלום. יכול להגיד לו, תתפלל, תרגיש, תלכו בזכות הנפטר, זה כן. אלעד דמיר ענני. אז אחד יגיד, אלעד דמיר ענני. קודם כל מדבר על האלוקים, ואלעד דמיר ענני, זה יש כאלה אומרים בסליחות, עננו אלעד רבי מאיר, שטויות והבלים. אין דבר כזה אלעד רבי מאיר, אלעד דמיר. אומר רש"י במקום הזה, אלעד דמיר, השם שמאיר לארץ ולדרים, תענה לי. זה לא אלעד מאיר, אלעד רבי שמעון, יש כאלה, אלעד רבי שמעון, תגיד, אתה מעבול, איפה הבאת את הדברים האלה? אתה פשוט לא למדת כלום, ואתה עושה את הדברים בכלל לא בצורה נכונה. זה לא הפשט. אלעד מאיר, האלוקים שמאיר לארץ, זה כן. אז זה לא מדבר על רבי מאיר בעל הנס בכלל. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו צריכים להיות אחראים, ערבים זה לזה. שלא יקרה לאף אחד כלום, ששום יהודי לא יהיה חולה, ששום יהודייה לא תהיה חולה. ששום ילד לא יראה לו שום נזק ושום אדם שיעבור כביש לא ייפצע לא במעבר חצייה ולא מעבר למעבר חצייה, לא בנסיעה בנהיגה ברכב ולא באופניים ולא בשום דבר. לא צריכים כל יום לשמוע הרב ההוא גילו לו את המחלה בר מינן, כמה אני שומע, אין לי כוח כבר, אין כוח לשמוע, והוא ככה והוא ככה וזה עשה, פתאום עשו לו ניתוח מעקפים, מה הולך כאן? רבותיי, המצב שלנו לא פשוט, אני אומר לכם, אתם לא מבינים בר מינן שלא נדע כמה כל יום נוספים עוד אנשים מצטרפים לדבר הזה שנקרא המחלה הזאת, בר מינן. אין לכם, מפחיד, מפחיד. מי שקורא לו דבר כזה, הלך לו חיים שלו, למשפחה שלו, בר מינן, אם זה ילד, ההורים האלה מסכנים, גמרו את החיים שלהם. מה יהיה? מה יהיה? מה? למי נצעק? ראש הממשלה ביבי ידני. הוא לא יודע לענות לעצמו. את עצמו הוא לא יכול להושיע. הוא לא יודע איך לצאת מהצרות שלו, רוצים אותו ברחוב, את אשתו בתוך מספירה, כמעט רצו להרוג אותה. מי יעזור לך? בן גביר ענני! הוא לא יכול לענות לעצמו גם. מי? תגידו לי, מישהו יריד לי מישהו אחד שאפשר לשים עליו אצבע? אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאומר שהוא ארור הגבר ששם בשר זרעו. ברוך הגבר שיפתח באדוני, והאדוני יפתחו. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ביום הזה, קח את עצמו לידיים והרגיש אחריות לאומית אמיתית. האחריות הלאומית, רבותיי, זה לקיים את המצוות. כל אישה ששומעת אותי עכשיו, גברת קיץ, ניסיונות! את רוצה ללכת עכשיו עם בגדים ואני מבין אותך. רוצה להראות את עצמך, אבל תדעי לך כמה את מכשילה את הרבים. קחי אחריות לאומית. הזוהר הקדוש אומר שבחורי ישראל נופלים בגבולות בגלל הדברים הללו. הגמרא במסכת שבת מביאה, בגלל שבנות ישראל תעקסנה, מה היה קורה בכל הצרות וכל האיסורים. למה? גברת, תתלבשי בצניעות. כל אחד ירגיש אחריות. נכון, קשה לך, אבל את מבינה, אם היית מבינה שבקושי הזה שאת עושה, חייל אחד לא יהרג, היית עושה את זה או לא? אין לי ספק אחד למיניון שתעשי את זה. אני יודע כמה הלב שלך רחום. אין דבר כזה. אנחנו פשוט לא... אני אומר לכם, אנשים, זה לא הם רעים. היא הולכת בפריצות קירה. היא פשוט נסחבת בזרם. היא לא מבינה. מיום שישי הייתי אצל פרחי, שיהיה בריא, בחנות טמבור. אמר לי, הרב, אתה לא מבין. אתה לא מבין. החנויות עכשיו, הם מכריחים את הבנות להתלבש? חולצה, אין חולצה. יש כלום. הוא אומר לי, הרב, זה מה יש בחנות. אין משהו אחר. כאילו יש תחליף. אתם מבינים לאן מובילים את הדור? והיא מסכנה הזאת, מה עושה? לובשת. אתם יודעים מה ילך ברחובות עוד מעט? אתם מבינות, בנות? אתן מבינות מה אני אומר? כמה האחריות שלכם על החיילים ועל כלל ישראל? והגברים עצמם, לשמור את עצמם מחרט, לא לצאת עם בנות, לא להסתובב. כל הדברים האלה, אתה רוצה לצאת עם אישה, תצא על מנת חתונה. מה זה הדבר הזה שגר עם אישה בתוך בית? רבותיי, דברים נוראים, נוראים, מזעזע. אם אדם היה יודע מה גודל הפגם, מה גודל האחריות, מה גודל האסונות, היה מזדעזע.
אני אומר לכם, אני לא מכיר יהודים רעים, לא מכיר. אני מכיר יהודים שלא מכוונים, והם פשוט לא מבינים, לא ידעו ולא יבינו בחשיכה יתהלכו, פשוט אנשים לא מבינים מילה מתורה, הם לא מבינים כלום, הכל חדש וזר להם, וזה לצערנו, זה כואב. אבל אנחנו צריכים כל אחד להרגיש את האחריות. כל אחד תדע לך, אתה לא מניח תפילין יום אחד, תדע לך, אח שלי, אתה פוגע במטריה של כלל ישראל. אתה לא שומר שבת, אתה פוגע במטריה של ההגנה של כלל ישראל. תדע לך את זה, קח אחריות על עצמך. קח אחריות. אני לא מסוגל, אני לא יכול. כן, אתה לא מסוגל לשמור שבת? אתה לא מסוגל, ואני אשאל לך שאלה אם אתה יודע שבגלל שאתה לא שומר שבת, חלילה, נמנע הגנה מעם ישראל ב-XYZ, במקום כזה וכזה בארץ, או חס ושלום מבניך או מנותיך, אתה היית מסוגל או לא מסוגל? בטח שהיית מסוגל. אגמה, אתה לא רואה בזה חשיבות. אין דבר כזה לא מסוגל. שכזה דבר כזה לא רוצה ולא מבין את העניין. שאנחנו נבין ערך, הכל יהיה בסדר. אני רוצה ביחד איתכם, באמת רבותיי, שביחד כולם, ביחד איתי עכשיו, נאמר פרק אחד תהילים, לא נשמע את כל הנופלים, ובעזרת השם בפרק הזה נכוון גם שלא ייפלו יותר. זה הכי חזק. אני נשמע את הנופלים ונכוון שלא ייפלו יותר, שבאמת תהיה הגנה גדולה על כלל ישראל בארץ ובעולם כולו. לא תיפול שערה אחת משערות יהודי ארץ, בארץ ובעולם כולו, אמן כן יהי רצון. בעזרת השם יתברך כל מה שנאמר עכשיו, מה שאמר משהו, ודאי לא נשמע את הנופלים כמו שאמרתי כבר בהתחלה, ביחד כולם, שיר למעלות. אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מרים, אדוני עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ידום שומריך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימינך, יומם השם יש לו יקקה וירח בלילה אדוני ישמורך מגול רע ישמור את נפשך אדוני ישמור צדך ורואיך מעתה ועד עולם שיר המעלות עם העמקים גירתך אדוני אדוני שמעה בקולי תהיה נוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות ישמוריה אדוני מיעבוד כי עמך הסניחה למען תברך קיוויתי אדוני קיווית נפשי ולדברו הוכנתי נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומר מרים לבוקר, חיל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה מופת ודבור יבדת ישראל מכל עבודותיו תן נשמתם, צהורה וצהור החיים, אמן כן יהי רצון. רבותיי, אני עוד פעם אומר, דיברנו עכשיו על מעלת שבת. רבותיי, איך אדם ישמור שבת? גם אם הוא שומר ולא מדליק אור ולא נוסע באוטו ולא מעשן, זה עדיין אפילו לא, זה מצוין, אבל זה עדיין, זה לא שבת. רבותיי, מי שלא ילמד הלכות, לא ידע. יש לכם פה, ברור העולם עזר שבדור הזה יש דברים כאלה שמנגישים לך עד הפה עם איורים, להבין על מה אתה מדבר, דברים שבאמת אם אדם יפתח משנה ברורה, לא יבין כלום, אם הוא לא למד בישיבות, אפילו בחורי ישיבות שימדו משנה ברורה, השם יעזור להם, עד שיבינו מה כתוב שם. זה עבודה. פה עשו בשבילכם עבודה כל כך נפלאה, כל כך יפה, כל כך מסודרת. רבותיי, היה צריך להיות שהספרים שפה כבר היו נעלמים. אני אומר לכם, זה היה צריך להיעלם כבר. היה שנייה אחת, לא צריך להיות פה שנייה ספר. איך אפשר שיש דבר כזה, כזה אוצר, ואדם לא לוקח אותו אל ביתו, לשבת ולימו איתו בשבת כל פעם, כל פסעודה 2-3 הלכות. תעשו חשבון, כל שבת 10 הלכות. 10 שבתות, 100 הנחות. אתם יודעים מה זה? לאט לאט הספר הולך, הולך שמאלה, ותראה סוף ש... וואי, אני לא מאמין, סיימתי את הספר. אבל לא זוכרים פעם אחת, עוד פעם חוזרים. והדור והדור, ואל תצטרך לפן לדור, ואז הפוך בה, דקול הבא, לאט לאט. שואלים אותו, כן, מותר. אז מה שאתה יודע? זה נהיה לי רב זה. מה הוא יודע? מלאכת יוסף, החיים הקרא לך את זה. בבית, נלמד את זה. שתבח שמונה, מעלה גדולה. ופרקי אבות, רבותיי. הימים הללו, יש לכם פה ספר, לא עם פירושים ארוכים ומסורבלים, ממש פירוש מילולי והבנה בסיסית של העניין, שאתה יוצא אחרי לחג שבועות עם הבנה, וזה לא רק לחג שבועות, כל השנה אתה יכול ללמוד בזה, אתה יודע מה אתה אומר. בפרט אם אדם חוזר על זה, חוזר על זה, יודע המשניות של באבות בעל פה, שתבח שמו, אתה בדרך, אתה מקיים ובלכתך בדרך. הגאון מווילנה לא היה מרשה לתלמיד להיכנס לישיבה שלו אם לא יודע מסכת בעל פה. היה מוכן אותו. למה? שיהיה לך ובלכתך בדרך, תוכל ללמוד בדרך. תדע בעל פה. מה, תיקח את הגמרא? אז הנה, אתה יודע, עכשיו פרקי אבות בעל פה, הולך בדרך, משה קיבל תורה מסיני, משחק יהושע, משואל זקנים, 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 ימים, ימים, כשואל דברים, אמרו שתונים מדהים, ועמיד, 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 הוא חוזר, אומר, שתבח שמו לעד, כל הדרך הוא נוסע, הלוך ודבר. תבח שמו לעד, מעלה גדולה ועצומה. אז הנה לכם, רבותיי, יש לכם פה אוצרות, תנצלו אותם. למה? יום אחד בעולם הבא, אדם יבכה, יגיד, וואלה, יכלתי לקנות. שרתי את הכסף, זה קנה טלוויזיה בכסף שהשארתי לו. זה קנה במבה, זה קנה ביסלי, זה קנה יחטה, זה קנה שחטה.
במקום שהייתי קונה דברים כאלה, תראה מה נשאר הספר, ועזבו לאחרים חילה. חבל, כל אחד ינצל את המעמד הזה, והנה לכם רבותיי, פה יכול גם לזכות את הרבים, לקנות, לזכות בבתי כנסת. אני כל הזמן אומר, רבותיי, תהיו סוחרים טובים, תצליחו. בעזרת השם יתברך, זכות התורה יגן עלינו, והכל ישראל אמן כן יהי רצון. מי זוכר בפתיחת ההיכל היום? יש מספר טלפון, רבותיי, שמי שרוצה להזמין את הספרים, אפשר לשלוח את זה עד אליו לבית. את הספרים שרוצה להזמין, מלאכת יוסף, תראו כמה יפה, תסתכלו, אין דברים כאלה, יפה בפנים, יפה בחוץ, ממש פילי פלאות של, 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 של עבודה. אם מישהו היה יודע כמה השקעה בספר הזה, רבותיי, מאות שעות הושקעו בספר הזה, אי אפשר לתאר. אז ממש, זה סקולה, זה דבר גדול, מי שרוצה יכול להתקשר, להתקשר לטלפון 03-909-1313 ולהזמין את הספר, 10, 20, 50, 100, אם נצטרך נשלח לך בוינג, לא בעיה. אז בעזרת השם, 903-909-1313, ניתן להתקשר משעה 8 בבוקר, 8:30, עד לשעות הצהריים, עד שעה 3 בערך, זה השעה שאפשר עדיין להתקשר ולהזמין, ואתם בעזרת השם ישלחו לכם את הספרים עד לבית.